חזרנו אליכם, אני דקלה מור, ולידי יושבת מירי שניאוסון, שלום מירי. שלום ברכה. מירי שניאוסון, אני אציג לכם אותה תכף בצורה פורמלית. מירי שניאוסון היא מייעצת ומלווה נשים להצלחה עסקית ואישית, והיא הקימה את הבחירה שלי, שזה מרכז העצמה לנשים. מירי, תני לי את הכותרת של הסיפור שלך, על מה את רוצה לספר לנו? אני רוצה, יש לי כל כך הרבה מה לספר, החיים שלי היו כל כך מלאים תהפוכות, עליות ונפילות וקדימה ואחורה, החיים כל כך מרתקים ומרגשים. עצם העובדה שאפשר ליפול ולקום ולשוב ולקום, זה משהו שאני רוצה להעניק ולתת אותו לכל אישה. זאת אומרת, אם נופלים אפשר לקום. אפשר לקום. ביג טיים. זאת אומרת, כל נפילה היא מנוף לעלייה הבאה, ולקחת את הכוחות, ולקחת את הפליקים שקיבלנו, ואת התובנות שקיבלנו, ולאסוף את זה ולהגיד, וואלה, זה הכוח שלי בשביל לקום ולהמשיך הלאה. אוקיי, אז זה אומר שצריך ליפול חזק בשביל לעוף חזק. זה לא אומר שצריך ליפול, לא חייבים ליפול, לא. אבל כשאת חווה איזושהי נפילה, ואת מרגישה שאת ככה משתתחת עם הפרצוף תקוע על האדמה, ואת לא יודעת מה קורה, תדעי ש... איך אומרים, תמיד חשוך לפני עלות השחר, זאת אומרת, תמיד הכי חונק ורע וחשוך וכואב לפני שמאיר היום. זאת אומרת, כשהכי רע לך, אז זה דקה לפני שיהיה לך טוב. ועם התקווה הזאת ועם הכוח הזה אפשר לחולל נפלאות. אז בואי תקחי אותנו אחורה, מאיפה את מתחילה את הסיפור שלך? אני אתחיל דווקא מעיר הולדתי, ראשון לציון. גדלתי בעיר עיר חילונית, ראשון לציון, אני בחורה חרדית, אישה חרדית, היום אני אמא לשישה ילדים וסבתא לשבעה נכדים, חמסה. כן, ובעצם גדלתי במרכז ראשון לציון, בניין של 28 דיירים, 7 קומות, בקומה שנייה. עכשיו, בתור ילדה חרדית בבניין חילוני, אז יש כל מיני אתגרים שרואים אותם, ורק אחר כך, בתובנות של אחר מעשה, אני מבינה שזה מה שעיצב את החיים שלי. אז, למשל, שבת בבוקר, אבא שלי ככה עם המעיל הארוך, זקן גדול, תלית על הכתפיים, ולוקח אותי ואת אחותי הקטנה ממני בשנתיים לבית הכנסת. אני בת 5, היא בת 3, אמא מלבישה אותנו ככה שמלות שבת לבנות כאלה פורחות, מסדרת לנו את הסיכיים, את השיער, את הפוני כזה שלא ייכנס לעיניים, ואבא יורד איתנו במדרגות. אמנם גרנו בקומה שנייה, אבל לילדה בת 5 זה נראה כמו נצח שיורדים במדרגות. שם בפתח הבניין עומדת השכנה אורנה, השכנה מקומה שביעית. והיא מחזיקה את הדלת. עכשיו, במקרה הטוב, אם אני זוכרת את זה נכון, היא לבושה בחלוק מגבת, במקרה הפחות טוב היא כנראה בגד ים או מה, עכשיו היא או חוזרת של האינטרקום, כן, ככה בכבוד, והיא בטח סיימה לשטוף את האוטו, חזרה מהים או מהבריכה, עכשיו אני במתח כזה של ילדה, אומרת, מה הולך לקרות פה? ואז אני רואה את אבא פונה אליה, ואומר לה, שבת שלום גברת אורנה, והיא פונה אליה ואומרת, שבת שלום אדון ליפסקר, ואני חושבת שהבנתי משהו, הבנתי שיהודי הוא יהודי, הוא אח לאח, הוא נשמה לנשמה, וזה לא משנה הלבושים החיצוניים. עכשיו הלבושים זה יכול להיות המעיל של אבא או החלוק מגבת של אורנה, הלבושים זה יכול להיות ההתנהגויות, הכעסים, הקנאה, הטינה, הפרצופים שאנחנו עושים אחד לשני, אבל בפנים שוכנת לה כזאת נפש, ביהדות, בקבלה קוראים לזה נפש אלוקית, גבוהה, שהיא נקייה ותמה, והיא רק רוצה טוב, והיא רק רוצה את הנפש האחות שלה בקרבה ובאהבה, וכל הקליפות האלה, כל הדברים האלה מבחוץ רק מפריעים. את אומרת, את ראית שאביך מתייחס לשכנה אורנה בכבוד, בלי שום קשר לזה שהיא חילונית ולבושה בצורה שלא הולמת אישה חרדית. וגם היא התייחסה אליו, זאת אומרת, היה משהו... נורא שוויון כזה ביניהם, משהו שסתר ככה את כל החיצוניות הזאת שאנחנו רגילים. כן. לדעתי זה משהו שבאיזשהו אופן ייצב את חיי, כי
כי במשך כל השנים, אני לא אספר עכשיו את כל הסיפור, כיוון שאני מופיעה עם הסיפור ברחבי הארץ, ואני למדתי סטנדאפ ומספרי סיפורים, ואני עומדת ככה מול קהל, ואני מספרת את כל סיפור העסק שלי, העלייה, הנפילה, עוד הפעם, וכל ההיסטוריה הזאת. וזה ייצב אבל את היכולת שלי לעבוד עם אנשים ונשים מכל מיני סוגים, ולראות את המשהו הפנימי שבהם, לראות את האור שנמצא בהם, לראות את את הדבר הזה שלפעמים הם לא רואים בעצמם. בכל אחד את רואה אור? תסתכלי, אני בעצם ביום יום מה שאני עושה, אני יועצת עסקית לנשים. עכשיו מגיעות נשים, שאני מזהה הרבה פעמים את עצמי, בזמנים הקשים שלי, מה יש לי? אין לי תואר, לא למדתי, לא השכלתי, מלא ילדים קטנים בבית, המון המון קשיים, אני לא מוכשרת, אני לא מספיק חכמה, היום אנשים גם אוהבים להתהדר בהפרעת קשב, את יודעת, מספרים מלא מלא סיפורים על עצמם. מה אני אעשה? מה אני יכולה לעשות עם עצמי? עכשיו, אני לא ממציאה את הדבר הזה שיש להם. יש לכל אחד ואחת משהו מיוחד, שמין תביעת אצבע כזאת, שהוא ירד איתה לעולם הזה, וביכולת הזאת, ובכישרון הזה, ובמתת אל הזאת, הוא יכול לעשות המון דברים. כל מה שצריך זה רק לגלות, זה לגלות את האור הזה שתמון בו. לגלות ולשקף, כדי שגם הוא יראה את זה. ולהיר, בוודאי. Okay. את יודעת, כשהייתי בכל הלידות של הנכדים שלי, okay. והבת הגדולה שלי מתגוררת בניו יורק, ו... אני זוכרת לפני, זה כבר 9.5 שנים מאז שנולדה הנכדה הבכורה, אני נוסעת ככה חגיגיות לניו יורק, ואנחנו הלידה וכו' וכו', ואז לוקחים את הילדה ומעבירים אותה לאיזה אינקובטור, ואני רואה משהו מדהים. בארץ לא עושים את זה, אני רואה איזשהו דף לבן, ולוקחים את הרגל של התינוקת הקטנטנה, מטביעים אותה בתוך קופסה כזאת עם אולי אופרת או דיו, ושמים תביעת רגל של התינוקת על הנייר הלבן. וזה נמצא בתיק הרפואי. אוקיי, זאת אומרת, זה לשם זיהוי? אני לא יודעת מה ממשלת ארצות הברית עושה עם הדבר הזה. אני רק יודעת, א', זה מתוק, זה שמור לי אצלי בחדר עותק אחד מזה, כי זה נורא מרגש. את יודעת, רגל קטנטונת כזאת. אבל בעצם כשאת מסתכלת על רגל, ואת מסתכלת על תביעת אצבע של אדם מבוגר, לכל אחד ואחת מאיתנו יש את תביעת אצבע, ואנשים בדור הזה רוצים להגשים את עצמם, הם רוצים שיזכרו אותם, הם רוצים גם להשאיר חותם, הם גם רוצים להשאיר את תביעת אצבע, והם כל הזמן, אני אומרת הם, אבל אני למדתי את כל הדברים האלה, כי הייתי עסוקה באני, אני רציתי להגשים את עצמי, ולממש את עצמי, ולהביא את הדבר המיוחד, שבהתחלה בכלל חשבתי שיש לי אותו. כן, ומי שהראה לך את זה? החיים. החיים הראו לך? אני חושבת שהקדוש ברוך. כן, כמו שהוא עזר לך היום, הוא עוזר לך תמיד. כן, האמת היא שכן. ספרי לי על איזושהי נפילה שאת יכולה לתת לנו כדוגמה, שממנה התאוששת וקמת. תשמעי, הסיפור הגדול שלי זה העסק. מפעל של בגדי ילדים שהתחיל מתפירה ורקמה וסריגה, והפך לעסק של 18 חנויות ברחבי הארץ, מחזור של כמה היה בשיא, 50 מיליון שקל. עסק שלך או עסק משפחתי? אני. בעלי ואני הקמנו אותו ויזמנו אותו. מה, זה התחיל מתפירה וסריגה בבית? כן, אני לא רוצה לספר את הסיפור, אחר כך לא יזמינו אותי להופיע, אבל זה ממש, הייתי אז בת 22, ימי מלחמת המפרץ, ומבגד אחד שפרמתי וחתכתי ועשינו מזה את הדגם הראשון, אחר כך את הדגם השני, ושלחנו לעזה עוד טרום ימי האינטיפאדה, ושם תפרו לנו את הסחורה. העסק התגלגל והתפתח, והיה איזשהו שלב שהעסק ניהל אותי ולא אני ניהלתי אותו. ואז הגיע השבר הגדול, שאני לא רוצה להיכנס לפרטים שלו כרגע, ונשארתי בלי כלום, מהרגע להרגע, שום דבר. אני חושבת שכל מה שהיה לנו היה משועבד, העסק,
בדרום תל אביב, שהיה מבנה של איזה 600 מטר, החנויות, הרכבים, הבית שלנו, חוץ מהכליות שלי ושל בעלי, הכל היה משועבד לבנקים. שישה, בגיל 30 כבר היו לי שישה ילדים. וזה היה שבר נורא. ומצאתי את עצמי בגיל 40, בלי תואר, בלי משהו שאני, אפילו לא ידעתי לכתוב קורות חיים. לא ידעתי לעבוד על המחשב, זה נראה נורא מוזר שלפני 8 שנים אישה לא יודעת, אבל לא גדלתי עם זה, הנכד שלי בן שנה מחזיק את האייפד ומתחיל לדפדף. ואת האייפון, ואז הוא רואה את עצמו וצוחק ונעצר. אבל אני מודה ומתוודה שהיו לי בעסק שלי, הייתה מנהלת שיווק שעשתה את הפאורפוינט ואת כל המצגות לבנק ואת כל הפרזנטציות, והיה מנהל מלאי והוא עשה את האקסלים, והיה מנהלת משרד והיא עשתה את הרור, ראיתי אז אנטר אנטר. וצד שאני חושבת על זה, זה לא נראה לי הגיוני, איך הסתדרתי בלי המחשב, היום אני כותבת ויוצרת ורוצאתי ספר ואני בלוגרית פעילה, אבל... ואני זוכרת שנרשמתי, הלכתי לחתום אבטלה ברמלה, ונרשמתי לקורס של מייקרוסופט, ידיעת המחשב, וורד, אקסל ופאוור, ואני מתיישבת לי בכיתה ביום הראשון ללימודים, ככה תלמידה נהדרת, 8:30 בבוקר, התלמידות ככה זולגות לאט לאט, למעלה 9:30, עכשיו לא יכולתי להבחין בין חברותיים, כולם רצו להיות מזכירות או משהו כזה, אבל את יודעת, האורך של הציפורניים עם הכמות של השטרסים, לכל אחד, אז יכולתי לדעת מי זאת אורטל ומי זאת, וככה אחרי איזה שעה שהם כבר, יושבות ואומרות למדריך, אבי, באמא שלך צריך הפסקת סיגריה, כמה אפשר עם ה... ופעם ראשונה כתבתי קורות חיים, והתחלתי להתראיין למקום עבודה. אבל בשבילי, כאישה בוגרת וכבר סבתא, זה להתחיל מההתחלה. ובכל רגע ורגע, בחרתי להיות מוקסמת מהתהליך. בחרתי להיות מוקסמת מהמחשבים ומהידע החדש. מה מוקסמת? את ישבת שם בין נשים שהן לא בדיוק היו חברות נפש שלך. אבל גיליתי עולם חדש. או. גיליתי עולם שבאמצעותו אני יכולה להיות מישהי אחרת. הלכתי לרעיונות עבודה ולמדתי על עצמי בכל רעיון. כי בהתחלה אמרתי, מה אני יכולה לעשות? מה אני יכולה לעשות בעולם? מה אני אכתוב בקורות חיים? איזה משמעות יש לזה? אז ניהלתי, בסדר, זה התחיל מקונפקציה ועסק. בסדר, אז הלכתי לבנקים והקסמתי אותם, ולקחתי הלוואות, בסדר, כאילו, לא הבנתי שיש בזה משמעות. וברגע שכל מפגש ומפגש עם כל אדם, יצאתי עם תובנות חדשות על עצמי. את רוצה להגיד שזה בא לך באופן טבעי, ולא בהתחלה הגעתי לא, בזה... לא, אני למדנית כפייתית, למדתי קואוצ'ינג, ולמדתי מרקטינג וקומוניקיישן, ולמדתי גרפולוגיה, ולמדתי פסיכולוגיה, עכשיו אני לומדת חסידות, ואני לומדת שאלה. אבל אז, כשנפלת, היו לך את הכלים לקום, או שפשוט זה היו אינסטינקטים טבעיים שפיתחת אותם אחר כך והתחלת ללמוד? אני חושבת שהבסיס היה אותו סיפור התחלתי, או אותה אמונה שיש בי כוח, שיש את הקדוש ברוך הוא, שהוא תמיד מסתכל עליי, ותמיד ככה ימשוך בציציות ראשי, גם אם אני אהיה ככה מבוססת בזה, תגיד, יאללה מירי, בסדר, הבנת את הקטע, הבנת את השיעור, קומי, תתרוממי. גמרת כיתה א', עכשיו את בכיתה ב', גמרת כיתה ב', עכשיו את בכיתה ג'. אוקיי, אבל יש הרבה אנשים שהם לא מירי, שכשהם נופלים, אז הם לוקחים את הזמן בשביל לבכות לרחם על עצמם, להצטער שלא יכולת... מה את חושבת, שלא רחמתי על עצמי, אני כולה נהיה גאה. אני מחכה שתגידי. ועוד אין... הכל נראה נורא מושלם. מה? והלילות שבכיתי, והסיפורים שסיפרתי לעצמי, ואף אחד לא ירצה, הייתי גם איזה 30 קילו יותר, אז בכלל, כאילו... אני לא סתם קוראת לעסק שלי הבחירה שלי. כי הבחירה נמצאת אצלנו. עכשיו, הבחירה... היא לא בין טוב ורע, את יודעת, כתוב בתורה, ונתתי בידך את החיים והמוות, ובחרת בחיים. אז זה נורא, הרי זה לא הגיוני להגיד, בין חיים ומוות, בחרת בחיים. כי ברור שתבחר בחיים, בין טוב ורע, ברור שתבחר בטוב. הסיפור פה הוא ההבחנה להבחין בין טוב לטוב יותר, או בין רע לרע יותר. כי אנחנו לא רוצים לעשות רע לעצמנו. אז, והדקויות האלה וההבחנות האלה, וככל שזה התחדד, זה נתן לי את הכוח
להאמין בעצמי ולדעת שיש לי אינטואיציות ויש לי יכולת לפתוח. עכשיו, כשאני אומרת להאמין בעצמי, אני שוב מחזירה אותנו לתחילת הסיפור שלי. זה להאמין בכוח האלוקי שלי, באני הפנימי שלי, שהוא מחובר לכוח העליון, מי שיקרא לו כוח העליון, או מי שיקרא לו הקדוש ברוך הוא, או מי שיקרא לו אלוקים, אבל הנקודה הפנימית שלי שהיא נקייה, וחפה ממניירות, וחפה מריכוז עצמי ומאגו, היא נמצאת שם תמיד, וכשאני יודעת שהיא נמצאת שם, היא הכוח שלי להמשיך הלאה. זאת אומרת, כשאת לרגע מתפזרת, ולרגע פולניה גאה, מה שנקרא, שעושה מה שאנחנו נוהגים לעשות הרבה פעמים בלי לשים לב, לרחם על עצמנו, לקטר וכו'. או שהאגו חוטף מכת התפרצות. מי אני? מה לא מגיע לי? איך לא הזמינו אותי? איך לא אמרו לי? איך לא הודיעו לי? איך לא שמו לב אליי? לא הבחינו? איך לא משלמים לי מה ש... הוא חוטף שגעת לא מעט. אז יש משהו שמחזיר אותך למרכז האמיתי שלך. מה מקור הכוח הזה? היית עכשיו צריכה לבחור בפינצטה, לדייק לנו אותו. מאיפה הבאת אותו? איפה גייסת אותו? אני חושבת שהאמונה שינקתי בבית תוראי. האמונה בקדוש ברוך הוא? בקדוש ברוך הוא. שבסופו של דבר הוא רוצה רק טוב בשבילי. וגם אם הוא נותן פליקים, זה בשביל שאני, איך אומרים, יתהפך על עצמי ויבין מה לא בסדר. ואני זוכרת משפט מאוד מאוד יפה של אבא שלי. אבא שלי ככה גדל בחינוך בולשביקי, רוסי, ופליק אצלו היה משהו שחוסך שבטו שונא בנו, זאת אומרת, הוא האמין בזה. הוא נפטר לפני כמה שנים, ואני תמיד אדבר באהבה רבה על החינוך המאוד משמעותי שהוא נתן לנו. אני זוכרת שהייתי בוכה, אבל אני רוצה לצאת לטיול. אני אומר, עדיף פליק מאבא אוהב מאשר ליטוף מאיש זר. כי אבא אוהב כשהוא מחנך ושהוא מעביר את המסר באהבה, תדעי שהוא רוצה את הכי טוב בשבילך. והוא באמת רצה הכי טוב, והקדוש ברוך הוא רוצה את הכי טוב בשבילי. הנה אני כאן. כן. קיבלת איזושהי דוגמה אישית מיוחדת גם מאמא שלך? מאמא שלי קיבלתי דוגמה של חריצות, של התמדה, של אכפתיות, של ירידה לפרטים הקטנים. אמא שלי מזל סרטן הזה, הבית, המשפחה, תמיד כשהייתי בעסק הזה שלי, אפשר להבין, שישה ילדים, במשך 20 שנה, מצאת החמה, צאת הנשמה, העסק מנהל אותי, לא יום ולא לילה. תמיד הייתה אומרת, מירי, הילדים שלך כל כך צריכים אותך, תהיי בבית, חבל שאת לא איתם בשעת ההשכבה. גם על זה אני מספרת בסיפור שלי, בחוכמה של אחרי מעשה. כן. היא עזרה בקטע הזה? עזרה טכנית? כן. כן, באה, בישלה, הייתה עם הילדים, שבתות, לכאן, לכאן. אוקיי. והיא הייתה אישה מאוד חרוצה. תמיד, ידיים עד 120, שכחי לנו. אז מה שאת מספרת זה שהאמונה בקדוש ברוך הוא היא זאת שמחזיקה אותה. אני בתור אישה חילונית רואה שהדוגמה שקיבלת בבית מאבא, הסיפור הזה שישר כן. סיפרת זה... זה ישר מאותת לי שזה שם. נכון. הדוגמה האישית גם לא רק האמונה. כן. אפשר להגיד שגם הדוגמה האישית מההורים? כן. כשאבא שלי היה מאושפז בבתי הרפואה השונים בארץ, הוא נפטר צעיר ועבר סבל מאוד גדול, תמיד ככה, אני זוכרת שבמשפטים של חשבון נפש הוא היה אומר, מה לא עשיתי בסדר? מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? ואחרי שהוא נפטר, באו כל כך הרבה אנשים להגיד, את יודעת, את הדירה קניתי בזכותו, כי הוא נתן לי גמח, מה שנקרא, הלוואה של $10,000 בלי ריבית, בלי הצמדה. והשני אומר, אני זוכר שהוא פגש אותי ואמר, מה קורה עם פרנוסה? מה אתה צריך? אולי אתה צריך כמה לירות כדי להסתדר? זאת אומרת, הבנתי שהנתינה והחסד הגדול שהוא עשה, בעצם... קרבו אותו לעצמו, ופיו לא הפסיק מלמלמל, תפילה, דברי תורת, את יצא מהחדר הזה, לדיאליזות, לחדר השפוז, לשיקום, וכל הזמן, תודה לקדוש ברוך הוא, כי האמת, שהוא לא חייב לנו כלום, כאילו הכל בונוס. בונוס? זה פעם ראשונה אני שומעת, למה הכל בונוס? תגידי, כאילו מובן מאליו, שאני קמה בבוקר,
ידיים, רגליים, שיניים, עיניים, את יודעת, ראשי תיבות זה עשיר. עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. אז זאת אומרת, אני כבר קמה עשירה בבוקר. עכשיו, מאושרת, זה כבר הבחירה שלי. להסתכל בראי ולהגיד, אוף, הזדקנת, מטומטמת, איך לא לקחת את ההזדמנות. לא, אבל אני אומרת, זאת בחירה אחת, שלא מעט מאיתנו, מהאנשים שאני פוגשת במסגרת האימון, ממש טובות בזה, ולהסתכל בבוקר ולהגיד, תודה, איזה יפה. קמתי עשירה. קמתי עשירה, איזה כיף שחזרה לי אלוקי נשמה שנתת בי, שחזרת, כל כך מובן מאליו שהנשמה נכנסת לגוף, הרי אנחנו הולכים לישון. זה נראה לנו מובן מאליו, כמו שאנחנו נושמים, אבל את צודקת. זה נראה מובן מאליו גם שהשמש יוצאת. נכון, אנחנו צריכים לזכור שזה ממש לא מובן מאליו, כי יש כאלה שלדעבוננו לא קמים בבוקר. כן. אז זה נפלא. אז תראי, לך יש אמונה בקדוש ברוך הוא. אנשים חילוניים גם צריכים אמונה כדי לקום מכל מיני נפילות, כמו שאת אומרת? אני עוסקת במקצוע שנקרא מאמנת. את יודעת, אני יועצת ומלווה, אבל תמיד אנשים אומרים לי, אז מה את בעצם, קואוצ'רית? אז כאילו, לא נעים לי להגיד שאני קואוצ'רית, אבל אני מאמנת. עכשיו, בעצם, מה זה מאמן? מהשורש של אמונה, מהשורש של אמן, מה זה להתאמן? זה להתאמן, פרקטיק, את יודעת, להתאמן, כל שריר שלנו, אנחנו צריכים כל כך הרבה לאמן אותו, עד שהוא בעצם שריר וקיים. עכשיו, אם אני הולכת אחורה לאמונה, ואחורה לשורש של האמן, ועוד קצת אחורה, אני נשארת עם אם. זאת אומרת, הבסיס הזה של אימא, החיק החם, החיבוק, החיבור הזה, את יודעת, יש לי שיחה שלמה על אומנות ואמונה ואימהות וכל מה שקשור, אבל זה חיבור, זה בעצם חיבור, זה קשר, וזה מתחיל בקשר עם עצמי, והקשר שלי עם עצמי הוא עם אני הפנימי שלי. מה את אומרת לאנשים שלא היו ברי מזל לגדול עם הורים, עם מסגרת כל כך תומכת ונותנת דוגמה אישית? יש אנשים שיתרה מזלם והם גדלים בצורה, בוא נגיד, גדלים פרא. ההורים לא איתה מסיבה זו או אחרת, הם מתגלגלו לכל מיני מקומות שלא נותנים להם את החיבוק החם. מה את אומרת? אני קודם כל אני פוגשת הרבה כאלה. אבל אני לא יודעת למה, אני פוגשת תמיד את אלה שעשו מהפך, זאת אומרת, הם גדלו כמו שאת אומרת, ועשו מהפך והגיעו בכוחות עצמם לפגוש את האמונה, לפגוש את הכוחות האלה. את מתכוונת לחוזרים בתשובה? לא חוזרים בתשובה, יש לי חברה שהבת שלה חלתה בלוקמיה, והייתה שנים רבות במחלה, וכשאני שואלת אותה, מה מניע אותך? היא אומרת, האמונה. והיא לא דתייה בשום מובן שהוא, היא קיבלה על עצמה מאז ימי המחלה והאשפוזים לשמור שבת. Okay. וזה מאוד קשה לה. אבל היא אומרת, אם לא הייתה לי את האמונה, אני חושבת שהאמונה נמצאת בכל אחד. בוודאי כל יהודי ויהודי יש לו שורש פנימי מאוד מאוד חזק של אמונה. הוא אוהב להסתיר את זה, או יותר נעים לו, ולהתבסס על דברים רציונליים, על דברים שכליים, אבל הרגש תמיד סוחב למקום הזה. למה אנשים מתכחשים לאמונה שלהם ככה? מה את אומרת? למה לדעת איך זה קורה? כי לא כל כך נעים להודות במקום רגשי, אנחנו כל כך בדור של מדע, והוכחות, ורציונליזציה, וידע, ובאמת, הדור שלנו הוא מלא ידע, המדע מתפתח בצורה בלתי רגילה, ומה שלא מבוסס, זה כאילו... מה שלא רואים בעיניים. כן, כאילו לא מסתדר. אבל רואים בעיניים. אנחנו שומעים סיפורים על החייל, ההוא שזה שהחזיק מזוזה וקרה ככה, האיש שאמרה שמה ישראל וקרה לה ככה. אנחנו שומעים כל הזמן סיפורי אמונה. הדברים מתגלים דווקא בדור הזה הרבה יותר. שומעים גם סיפורי אמונה שהם לא דווקא דתיים, סיפורים יותר לזה רוחניים. לזה אני מתכוונת. כן, לא, את מדברת על מזוזה, אז אני אומרת ששומעים סיפורים גם... שהם רוחניים, לאו דווקא כן, דתיים. כן, כן, אבל שמגיעים מהמקור שבן אדם באינטואיציה הפנימית שלו ידע שזה יגיע הסוף הטוב, ידע, והוא האמין, התפלל. עכשיו, להתפלל זה לא דווקא משמעות דתית. להתפלל, זה
זה להתכנס פנימה, זה להתבונן. במזרח מכנים את זה מדיטציה, אצל רבי נחמן מאומן קוראים לזה התבוננות או התבודדות, וביהדות זה נקרא תפילה, אבל בעצם השורש של זה היא לפלל לטוב, היא לקוות, כן. להאמין. מקסים. כן. ספרי לי, מה את רוצה שמי ששומע את הסיפור ייקח? אני חושבת שהכל אפשרי, בכוח הרצון והאמונה. את יודעת, יש משפט ביהדות שאני נורא אוהבת אותו, אומרים אותו בברכת המזון, פותח את ידיך ומשביע לכל ארכי רצון. אז כשאני שומעת את המשפט הזה, אז באמת פותח את ידיך, הרבה פעמים אנשים הולכים, קופצים כאלה, הידיים סגורות, איך את רוצה שהשפע ירד עלייך משמיים? תפתחי. אני ישר פותחת ידיים, כן. כן, תפתחי את ההזדמנויות. אומרים לך, יש פגישה ביום שלישי בשעה ש... יש ראיון אצל דקלה ו... אני חותמת, מזמינה, נרשמת, די, אני זורמת, קופצת. עכשיו, לפעמים אומרים לי שאני יותר מדי קופצת למים. אבל פותח את ידיך, זאת אומרת, כשאתה פותח את ידיך, הוא מסביע לכל חי רצון. המילה רצון היא מאוד מאוד משמעותית בקטע הזה, כי נדרש הרצון שלנו. אני צריכה לרצות. אני רוצה שהחיים שלי יתקדמו, אני רוצה שהחיים שלי יהיו מלאים, אני רוצה שהם יהיו בעלי משמעות, אני רוצה שהם יהיו מעניינים, אני גם רוצה שיהיה לי שפע כספי, שיהיה לי רווחה, שיהיה לי בריאות, שיהיה לי נחת, ואני אומרת את זה, אני לא מתביישת. סבתא שלי הפולניה אמרה, צריך להראות לו שאנחנו רוצים. אם לא תראי לו, איך הוא ידע? יפה, יפה. זה נכון גם ליחסים בין בני אדם. אם לא נגיד, איך ידעו. אבל מה שאת אומרת זה לפתוח את הידיים, להראות שאנחנו רוצים, וגם לרצות באמת. נכון. להביע את זה, לבקש את זה, להתפלל על זה, לדבר על זה. נפלא. כן. אהבתי את האנלוגיה שאמרת שגם בין בני זוג. את מכירה את הגבר, את האישה הזאת שאומרת לבעלה, מה אתה לא אוהב אותי? אז הוא אומר לה, אמרתי לך את זה כשהתחתנו, וכשזה ישתנה אני אודיע לך. אבל אנחנו רוצות כל הזמן שיגידו לנו שאוהבים אותנו. וגם שיראו לנו, אם אפשר. לגמרי מסכימה איתך. נפלא. מירה שניאורסון. כן. תודה רבה שהגעת. תודה לך. תודה שפתחת את ידייך ו... הייתה לי הנאה צרופה מכל רגע. גם לי וגם למדתי כמה דברים חדשים. תודה. אז אני מקווה שאתם מבינים שמכל נפילה אפשר לקום, צריך לפתוח את הידיים ולהגיד מה אנחנו רוצים ולרצות. נכון? אכן, יותר טוב מזה, אני לא יכולה לנסח את זה. תודה, דקלה. מצוין. תודה גם לכם. אנחנו נסיים היום את הראיון עם מירה שניאורסון. תודה ולהתראות.